היום נלמד איך להגדיר את מודם הראוטר קסדה KW5212, ניכנס לדפדפן האינטרנט לכתובת 192.168.1.1, נזין את שם המשתמש אדמין והסיסמה ADSL root. נלחץ על apply. אם מהירות האינטרנט שלכם היא עד 15 מגה, אנחנו נבחר ב-ADSL over ATM, אם היא מעל 15 מגה נבחר ב-ADSL/VDSL over PTM. נזין את שם המשתמש והסיסמה שלכם שקיבלתם מספק האינטרנט. אל תשכחו שאחרי שם המשתמש יש לשים שטרודל ואת ספק האינטרנט. נלחץ על Next. אנו נבחר שם לרשת האלחוטית שלנו. נשנה את סוג ההצפנה ל-Manually Assign WPA2, נזין סיסמה שאנחנו רוצים, ונלחץ על Next. נעבור על ההגדרות, נראה שהכל בסדר, ונלחץ על Apply ו-Save. זה הכל. אל תשכחו להירשם לערוץ שלנו. לפרטים נוספים אתם תמיד יכולים לכתוב לנו כאן, או להתקשר למוקד התמיכה.